יש תופעה קשה של הרבה נשים פלסטיניות שהיו באיזושהי מצוקה ותחת אלימות בתוך הבית, והפתרון שלהם כדי לברוח מהבית או מהאלימות היה ללכת עם סכין, אפילו לא לעשות פיגוע בדרך כלל, אלא להחזיק סכין במחסום. עכשיו, במשך שנים זה היה ידוע לכל, למשל, בעיקר בחברון זה היה ידוע, שנשים היו מגיעות, יש שם המון מחסומים שם, בין העיר העתיקה לבין ה... והיו מגיעים, והחיילים היו יודעים את זה, והיו מדריכים אותם, והיו אפילו צוחקים, כי זה לא היה שום סכנה, הם לא היוו שום סכנה, או שהיו עוצרים, או שלא היו עוצרים. ובחברה הפלסטינית, לדבר על זה, זה היה טאבו. כמה עורכי דין ועורכות דין ידעו על זה ודיברו על זה, אבל זה היה טאבו, אי אפשר היה להוציא את זה החוצה. ואני המון שנים, אני ידעתי שזה המצב, גם היו לי עורכות דין מישראל, אחת מהן פלסטינית ואחת לא, שסיפרו לי על מקרים קונקרטיים, אבל אני לא יכולתי להגיד, לכתוב את זה, כי הרגשתי שאם החברה לא יוצאת עם זה, אני, מה שאני אכתוב לא... היא שמעה כמו ריגול וכמו מציצנות ולא חלק מה... התלבטתי, בקיצור התלבטתי. האם אני צריך, האם זה התפקיד שלי להוציא את זה החוצה או התפקיד של פלסטינים? ובשנים האחרונות יותר ויותר פלסטינים דיברו על זה. אני לא אומרת שזו הייתה בחירה קלה, אבל בשנים האחרונות יותר ויותר פלסטינים מדברים על זה, ועדיין כשכתבתי כתבה גדולה בעניין, ידעתי וזה בעקבות עידוד שקיבלתי מכל מיני גורמים, עדיין היה כעס על שיצאתי עם העובדות האלה, ויכולתי לצאת הרבה יותר, עם הרבה יותר פרטים עסיסיים, או לא עסיסיים, אבל פרטים שמאוד נשמרתי, לא לפגוע ולא לדבר באופן אישי על נשים מסוימות, ועדיין אני יודעת שזה התקבל במורת רוח, בעיקר מכיוון שיש איזשהו אתוס שכולם, שצריך להציג את כולן כגיבורות, ולא לדבר על הדיכוי הפנימי בתוך החברה הפלסטינית. אני לגבי הנשים האלה שניסו להתאבד במחסום, לא הייתה לי את ההתלבטות הזאת בכלל. של אמירה. כתבתי שני סיפורים, אחד של הדיל מחברון והנערה בת 13 שנרצחה במחסום בעטרות ובקלנדיה, והסיפור שלה היה ידוע כי נערה שסובלת מפגיעות קשות בבית וגם הדיל. אז והבאתי את זה בעברית וגם בערבית. באמת לא היה לי, אני ידעתי שאני נכנסת לשדה מוקשים, אבל הייתי צריכה לשים את העובדות. ובאותם שני סיפורים רציתי שידעו מראה. כל אחד ייקח את זה לאן שהוא רוצה. אני לא אנתח את הדיכוי המגדרי בתוך חברה פלסטינית והרבדים של דיכוי נשים פלסטיניות תחת הכיבוש. לא, רציתי לדבר, ספרתי על נערה במצוקה, שאח שלה נהג לעשות לדברים איומים, ובשלב מסוים היא לא יכלה לשאת את זה יותר, וברחה. והקורא יבין שיש פה נערה במצוקה, וישליך על זה מה שהוא רוצה. והמשימה הייתה, כאילו, עד אז, והסתפקתי בזה. אני לא, כאילו, חטפתי הרבה על חשיפה בעיקר של הכביסה המלוכלכת, בעיקר על כל מה שקשור לשני נושאים אצלנו, בחברה הפלסטינית. זה נושא של הדת והמין. השילוב הקטלני הזה לכותבת וגם פמיניסטית, זה ממש לשחק באש. גם אם... כשכתבתי על אדריכלית עיראקית שהלכה לעולמה ושהיא נהגה
כל העיצובים שלה נראו כמו וג'יינה אחת גדולה. וכל האצטדיונים שהיא זה, ושמתי צילומים, אז אני חטפתי מהמשפחה על, על למה את צריכה להשתמש בזה. למה, כאילו, מה? כי האם, כמין מוכר, כי זה צהור, זה, זה, ו... ואני ראיתי בזה אקט מאוד מאוד משחרר, כאילו, של, של, של פמיניסטית אדריכלית עיראקית, ש... שמביאה את כל הסיפור שלה, וראיתי בזה מחאה, אקט מחאתי, כאילו להציב באמצע קטר או ריאד או קווית, כאילו משהו כזה, וכותבים על זה באנגלית חופשי, אבל כשאני מביאה את זה לעולם שלי, אז, אז לא. כמובן, לכתוב על אנשי דת בחברה הערבית ולאתגר את הממסד הדתי. עכשיו, למה זה, ועכשיו אגב זה בלב הבחירות, כל הנושא של הסקשואליטי וזכויות הלהט"ב, וכמובן זה מעטפת מאוד מאוד דקה ושקופה למה שמנסים לעשות בתנועה האסלאמית, עם, עם החברה כאילו מזוהמת והזויה הזאת למקור הכוח, שהוא כנראה הימין. אבל הנושא הזה הנכיח את עצמו, ולדבר על, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל אחד המאמרים שממש קיבלתי איומים עליו, זה כשכתבתי נגד סגן ראש התנועה האסלאמית, בזמן ש... והוא כמאל חטיב, השייח כמאל חטיב, בזמן ש... הצפונית, כן? בזמן שראאד סלאח כגיבור של אקצא וזה, וכולנו תומכים בו, הסגן שלו השתלח מעל כל במה בתנועה פמיניסטית ובנשים, וקרא לנו במילות ממש פושעות ומופקרות, במילים מאוד מאוד קשות. וההאשמה האחרונה שלו הייתה שאנחנו, הנשים, ולא רק הנשים, הנשים המוכות בחברה הערבית, הזמינו פנימה את המשטרה ושכנעו את החברה שצריך להזמין את ה... כאילו, כשהשוטרים היהודים יצילו את הנשים הערביות המוכות, וככה לאט לאט המשטרה זחלה לתוך החברה הערבית, ולכן היא השתלטה לנו על החיים, ולכן פתאום יש נשק והערבים רוצחים אחד את השני. עכשיו, האמירה הזאת ביום ש... ומתי הוא פרסם את המאמר הזה? ביום ש10,000 בני אדם הפגינו בתמרה אחרי הרצח של הסטודנט לסעוד, ובכל החברה דיממה, והיה רגע ככה שנדמה של סולידריות, ושל אפילו התקשורת העברית התעניינה וזה, שיש פה בעיה קשה של נשק בלתי חוקי, ש... והקשר עם הצבא וכל הדברים, ופתאום יש לנו פתח וצץ לי מישהו מתוך עמנו, זה אוהבים את זה להגיד את זה, בני עמנו ובני עמנו, כולם בני עמנו, ושמדבר על, מאשים את הקורבן, והכתיבה נגד הדבר הזה ברגע הזה, בטיימינג, ותמיד אני מתלבטת בטיימינג, בנושא של למה עכשיו? למה עכשיו אתם עושים ככה? את לא יכולה לחכות לדם ככה. וזה מאוד מאוד קשה, זה היה מאוד מאוד קשה, וזה גם גרם למשבר בהרבה מקומות, ברמה האישית וברמה החברתית, ולפעמים גם המקצועית בקהילת ארגוני הנשים. אז השילוב הזה של הנושא הדתי, כשאני כותבת על מה ישראל עשתה לדיני ישות בחברה הערבית האסלאמית במיוחד, מעמד בתי הדין השרעיים, שישראל ירשה מהמנדט הבריטי, המנדט הבריטי מהטורקים, ושהתקבע במקום מאוד מאוד מפגר מבחינת חוקי שריעה למה שקורה במזרח התיכון. וזה דברים שנחשבים בגידה, שאני כאילו הולכת לבג"ץ כדי לתקוף את ישראל על ולשחרר או לפגוע כביכול במעמד בתי הדין השרעיים. ולכן עכשיו ולא רק בגללי, זה בגלל התנועה הזאת שאנחנו רוצים לשחרר גם את הנושא הזה של האזרחי והשיח האזרחי הפלסטיני. ויש היום דרישה ברורה של התנועה האסלאמית במצע הבחירות שלא היה קודם, של לשמר באדיקות את מעמד השריעה או בדין שרעים בתוך ישראל,
כמו שהם, ולתת להם עוד יותר כוח. ואני רואה את זה כפתח להרבה הרבה רגרסיה במאבק הפמיניסטי, ולאתגר את, את השיח הזה מבפנים זה מאוד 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 קשה. רציתי לשאול מה בדעתכם כאילו מעמד האישה בסכסוך, מעמדה בהרבה שלום, בתהליך השלום. איך אתן רואות את זה ואיך אתן מקדמות גם את העניין הזה, ואני בטוח שיש לכם גם כאילו בראש תמיד מה הפתרון שצריך להיות. אז האם אפשר, או אתן בכתיבה שלכם מקדמות פתרון מסוים לסכסוך, ואיפה המקום של האישה? סבר, אתה מאוד נחמד, אבל ואנחנו מכירים כבר הרבה שנים, אבל עכשיו השתמשת בשתי מילים שאני לא נמצאות אצלי במילון. אחת זה שלום והשנייה זה פתרון. חשבתי נשים. לא, לא. אני מבינה, אני מבינה, אבל אני על שלום הסברתי כבר מה אני אומרת. אני חושב שאנחנו כולנו היינו בתוך איזשהו שנים של רמייה עצמית, חלקנו מכוונות טובות, נכון, אבל אחרי 30 שנה שבו התברר שאוסלו ומה שנקרא תהליך השלום, זה מיועד בשביל לעשות את ההפך, ושזה בעצם, אם זה שלום, אז זה בעצם, זאת הכנעה, וזה כפייה של תנאים של כפייה של תנאים או כפייה של מציאות על הפלסטינים. אז אני מאוד נזהרת מהמילה שלום, מכיוון שאני, מכיוון שפעם לפני 30 שנה ו-35 שנה גם אני דיברתי על שלום, והייתי בקבוצות שדיברנו על שלום וכו'. אבל זו הפתעה, יחד עם אוסלו, זה הפכה מילה שהיא כמעט כללה. וגם פתרון, וזה דבר שאני מבינה בשנים האחרונות יותר ויותר, זה פתרון זה גם כן מסוג המונחים שמתעתעים בנו. כי אין, אני לא ארחיף פה, יש לי על זה תזה שלמה שאני ככה מנסה לכתוב אותה עכשיו, או לא תזה, אלא הבהרה כזאת שלמה, ארוכה, למה פתרון זאת מילה לא נכונה שאנחנו משתמשים בה, מכיוון שפתרון מעלה על הדעת משהו שהוא קבוע, אני לא רוצה להגיד את הצפון. את אומרת פתרון סופי, ואנחנו עדיין מתחלחלים, אני מתחלחלת מהחיבור הזה. אין פתרון שהוא בסוף, שהוא האחרון, ואין כמו שאין שלב בהיסטוריה שהוא סופי. זאת השאלה היא איך אנחנו משפיעים על התהליכים הבאים, איך אנחנו משפיעים על התהליך הבא לטובה, כדי שיביא אותנו לשלב אחר, כדי שיביא אותנו לאופק אחר, כדי שיגדיל לנו את האופק. אנחנו, לצערי, מה שקרה, מי שהשפיע בשנים האחרונות על השלבים, הבאים, היו כוחות הימין וכוחות המתנחלים, והם השפיעו לרעה על התהליך הבא, על השלב הבא בתהליך היחסים בין הפלסטינים לישראלים. מאותה סיבה אני גם לא משמשת במונח סכסוך, אבל אנחנו לא עושים עכשיו שיחה על הטרמינולוגיה. שני דברים למדתי, ואני יודעת שהזמן שלנו קצר, שני דברים למדתי במהלך ה-30 השנים האחרונות. כשמדובר במרכזי כוח, נשים לא משנות. זאת אומרת, נשים הן לא טובות יותר, או מבינות יותר, או מבינות יותר את הצד השני, את הצד ההפוך למרכז הכוח, כשהן במרכז הכוח. ציפי לבני, לבנת, איך קראו לה? מה? לימור לבנת. זאת אומרת, נשים שהיו והינן במפלגות ימין, או נשים שהן מתנחלות, או נשים שהן, הן לא יותר טובות מכיוון שהן נשים. זאת אומרת, אין כאן משהו שהוא מהותני. זאת אומרת, אישה לא, לפי ההגדרה שלה, יותר בסדר בתוך מרכז כוח, מכיוון שהיא אישה. מצד שני, אני רואה שבכל השנים האלה, עיקר הכוח של המאבקים החברתיים והמאבקים נגד הכיבוש, המרכז, העיקר, הרוב הגדול הן נשים. מי שהכי מחויבות,
מי שעובדות בהתנדבות במספרים הכי גדולים, הם נשים, יותר נשים מגברים. זה שגברים בדרך כלל יוצאים שהם המנהיגים והדוברים וכו', זאת בעיה נושנה אחרת, אבל בכל מקום שאני נמצאת, אני רואה קבוצות, או שהן רק של נשים כמו מחסום וואץ', או שהן עם שותפות, זאת אומרת, של כלליות, קבוצות כלליות, ונשים הן בפירוש הרוח החיה והמתמידות ביותר, בהתנדבות וכו'. וגם אני חושבת מהניסיון שלי, אם אני מדברת על מחסום וואץ', אם מדברת על קואליציה לשלום, שוב המילה הזאת, אבל נשים עושות שלום זה סיפור אחר. נשים עושות שלום, כן, זה נשים אבל שדעתי מתחמקות, בורחות מהמילה כיבוש, אסור להגיד אצלם כיבוש, והן שמות, עושות סימטריה בין המצב הפלסטיני לבין המצב הישראלי, ולדעתי זה לא, יש לי הרבה ויכוח על זה, אבל אני מתכוונת על באמת נשים שהפעילות שלהם התרכזה נגד הכיבוש. אני באמת מתרשמת מאוד, כל ה-30 שנים האלה, מהמסירות שראיתי אצלן, וחוסר האנוכיות, הם לא עושו את זה בשביל מתוך שאיפה להגיע לעמדות כוח ולעמדות גבוהות ולקבל את הקרדיט. בניגוד להרבה גברים שהכרתי בתוך כל התהליך הזה. אני לא רוצה להשמיץ את כולם, אבל אני... ציפי לבני הייתה שרת חוץ בזמן מלחמות נגד עזה. ציפי לבני, שמעת אותה כמה פעמים מדברת ומפיצה את השקר על המים שישראל נותנת לפלסטינים. גם כן. פשוט שקר. ישראל לא נותנת מים לפלסטינים. ישראל גונבת מים לפלסטינים, ואז היא מוכרת להם אותו במחיר גבוה. אז זאת הייתה כוונתי. אני לא חשבתי שאני אחלוק עלייך אמירה במשהו ביום הזה, אבל אני חשבת שנשים שונות, אני לא מדברת על כאילו לימור לבנת וציפי לבני, ואני עדיין חשבת שיש הבדל. יש הבדל כשנשים מגיעות לעמדת כוח, איך הן מתנהלות. בישראל אולי פחות, אבל השנה האחרונה רק הוכיחה לנו איך נשים מנהיגות בעולם מתמודדות עם קורונה, ואיך הן הובילו את המדינות שלהם למקום אחר, בצורת מנהיגות אחרת. אוקיי? וגם מנהיגים פמיניסטיים, אני לא מדברת על ביולוגיה פה, אני מדברת על גישה. ואני כן חושבת שלא סתם נשים לא מגיעות לעמדות מפתח. וגם הנדירות שמגיעות לשם, הן צריכות כאילו להיות, כמו שאצלנו אומרים, יותר גבר מהגבר כדי להוכיח את עצמה. זה כמו שופט ערבי, גם כשמגיע להיות שופט, אז הוא מחמיר יותר מהשופטים היהודים על זה, כי צריך להוכיח את עצמו שהוא מתאים לתפקיד. אני כן חושבת שיש מנהיגות נשים שלא מקבלת הזדמנות, כי היא לא שואפת לכוח. כי את דיברת על תנועות מתנדבות, התנועות של הדבורות האלה שמסורות ככה בשטח, ואחת מהמנהיגות הפמיניסטיות בחברה הפלסטינית, אוקיי, אמרה לי פעם, שאני לא ידעתי שאת כאילו כזאת, יעני, גם יודעת לכתוב. חשבתי שאת פעלתנית בשטח. אז כאילו שיש מדרג, יש את המנהיגות ויש את העם שעובד. אז אני נגד ההיררכיה הזאת, ואני כן חושבת שנשים כשמגיעות לעמדת מפתח, יש להם סיכויים, או לפחות יש להם הזדמנות. יכול להיות שהם יבחרו בדרך אחרת, אבל לפחות יש להם הזדמנות להוביל למקום אחר. ואני כן מסכימה שהמאבקים החברתיים, סוציאליסטיים, נגד כל הנושא של אלימות ופשיעה, ועכשיו המאבק שלנו נגד החימוש, והקואליציה של פמיניסטיות נגד הנוכחות, ההנחכה של הנשק במרחב הציבורי, הם נשים, כי לנו כואב יותר ולנו זה, אבל אני כן חושבת שמתישהו זה צריך להיות מתורגם בכוח בשלטון, ואנחנו לא שם לצערי, בטח לא בחברה הפלסטינית בגדה, ואני חושבת שאפילו
אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל יש יותר נשים ברשות הפלסטינית שמובלות כפרים וראשי ערים, נשים, יש 7, ובישראל אין. יש 9 נשים ערביות שהן במועצות מקומיות, חברות מועצה, לא היה לנו נבחרת אחת שמובילה עיר, ואפילו לא מועמדת, כאילו פעמיים היה לנו מועמדת בטייבה ובנצרת, וכמובן הורידו אותם לפני שהגיע יום הבחירות. אז הכוח השלטוני הוא מאוד מאוד חשוב, וישראל למשל, וזה הדיכוי של הפלסטינים בתוך כאילו ישראל. ישראל לקח לנו 69 שנים כדי שהילד שקד, וזה מהלך שהבשיל שנים, למנות את הקאדי השרעי, הקאדיה, אוקיי? השרעית הראשונה במדינת ישראל, כשיש ברסות הרבה, ויש בירדן ויש בטורקיה, ואנחנו מפגרות אחרי המדינות האלה. אז בגלל הברית הזאת של גברים יהודים וגברים אסלאמיסטים, אז השכבות האלה של הדיכוי, רק נשים יודעות לחשוף אותם, ורק נשים יכולות לכתוב עליהם, ורק נשים יכולות גם לשנות אותם כשיש להם כוח. אני שואפת השראה מסיפורי הצלחה, שלא מגיעים לתקשורת, ואני מרגישה שיש לי כוח להנחיח אותם ולהשמיע גם את הקול הזה, של דברים שבכל זאת חיוביים, כאילו, שקוראים, ולהביא את הזווית הזאת, הסוויץ' הזה, כאילו, בלראות את החצי כוס המלאה, ושבעצם הפעולה יש אנרגיה שקיימת. ותמיד לי המרכיב הזה מאוד חשוב, במיוחד כשקשה מאוד בציבוריות ובאווירה ובכל מה שקורה, וזה לדעתי זה שריר שצריך כאילו לחזק, וסיפורי הצלחה נותנים גם, כאילו צריך להביא גם סיפורים מהחושך הזה, כאילו נקודת אור, ומאוד חשוב לי העניין הזה, וגם נותן לי כוח להמשיך ולפעול ולחבר אנשים, ומאוד מאוד חשוב לי הדבר הזה. ובקשר, הייתה עוד שאלה. אני קראתי למה שאני עושה, זה לעברת את המאבק. כאילו, שנים היהודים טענו, אנשים לא יודעים מה קורה בצד השני, וזה לא נגיש, ולא זה, וכאילו, לעברת זה לא לתרגם. זה להשתמש בניואנסים היהודיים, הציוניים, כאילו מה שמדגדג את הנפש, ירושלים, הומיה, אני לא יודעת איך קוראים לזה בהמנון, אבל לדגדג את המקום האנושי ולתרגם את זה לשפה שהיא מובנת. Okay? אז כשאני מדברת נגיד על רצח נשים, משל, או על אלימות מגדרית בעזה, ואני מדברת על ומתחילה עם נשים אתיופיות דווקא. ומה קורה לנשים אתיופיות במדינה שיש בה יותר מדי נשק, וכשסוהר רוצח את אשתו ובאר שבע, ומה קורה לנשים האתיופיות. וכשמתחילה את הדבר הזה עם סיפור של כאילו זר, רחוק מנשים פלסטיניות, ומשם מגיעה לנקודות החיבור, אז יותר מחבר, זה מכניס אותך פנימה, כאילו לעולם ש אם היית רואה כותרת, היית עוברת. וזה לא תמיד מצליח, אבל אני מנסה ככה להנגיש את הכתיבה, ומתוך באמת חמלה, מתוך מעשה חסד. פעם אמרתי במנדל שלכתוב בעברית כערבייה זה מעשה חסד. כאילו, אם תיכנסו לעולם שלי, ואז נראה אם אפשר, אתם יכולים לעזור, לא לעזור, יש לכם מקום, פחות להבין. פחות להבין מה יש בעולם, בעולמות המקבילים. ואני רואה בזה מסר מאוד מאוד חשוב, ולהביא את הסיפורים האישיים כמובן, אין כמו הדבר הזה. ואחד מהחוויות המטלטלות שהיו לי, כאילו, בכתיבה, זה כשהיה אינתיפאדת הסכינים, מה שנקרא, וכל ערבי היה פה, ערבייה עם חיג'אב, כאילו, הפחידה פה אנשים. אז אני הצעתי לידיעות שאני הולכת ללבוש חיג'אב ולהסתובב בתל אביב וברמת גן ואני לא לובשת חיג'אב. אני רוצה ללבוש חיג'אב שחור גם, כאילו לראות מה התגובות.
והם הסכימו. זה היה אחד, רק הדבר, והם הסכימו, וביקשתי והיו תנאים וזה, ושמו עליי מצלמות וזה, והכנסתי, היה לי כתבה שהייתה אמורה להיות טור, והיא התרחבה לכתבה במגזין 24, ביום שישי, שראו אותה 300,000 בני אדם. מה החוויה של אישה ערבייה עם חיג'אב בתחנה המרכזית או בתחנת הרכבת. ואפילו הצלם, הפפראצי הנסתר שהזכיר, הוא היה בהלם מהתגובות שלה, של האבטחה, של החיילים, והוא תפס אחד מהתמונת שער, הייתה החייל שמכוון אליי נשק במדרגות. אז להביא את הזווית הזאת לפרונט הישראלי, מהנקודת מבט שלי, זה כלי שאין לו תחליף. והוא עושה משהו. הוא לא מסיים את הכיבוש, אבל נותן לקוראים לחשוב. אולי אנחנו גזענים, אולי אנחנו אלימים, אולי צריך לנשום עמוק לפני שמתרחקים מהערבייה בתחנה. לגבי השאלה הראשונה, איך אנחנו יוצרות מסרים שיגיעו לא למשוכנעים, לא רק למשוכנעים. טוב, אז באמת שמח, היה לה הכישרון והמזל והנחישות באמת לנסות להגיע לאנשים שהם, לתאר את הגזענות ולתאר את הפאניקה וההיסטריה המאוד בסיסיות האלה של החברה הישראלית בתקופה מסוימת באופן זה. אז בהחלט אני מסירה את הכובע. אני פחות כישרונית בדברים האלה ופחות, אולי פחות יצירתית. אני עומדת למשל מול העניין של אחד הדברים שהכי קשה לי בעצם לחיות איתם, וזה הפיכתה של רצועת עזה לכלא אחד גדול. אני יש לי חברים ממש קרובים בעזה, זאת אומרת, בשבילי זה ממש גם אישי, שאני לא יכולה לראות אותם, שאנחנו חיים מרחק של 70 קילומטר, ואני לא יכולה לראות אותם, וכבר 10 שנים לא הייתי בעזה, וגם אז כשהייתי בפעמים האחרונות הייתי, נכנסתי לעזה במה שנקרא לא חוקית. זה עוד היה אפשרי למזלי, עכשיו זה גם בלתי אפשרי. זה פשוט, אפילו, זה באמת קשה לי למצוא מילים לתאר את זה. ואני מנסה במילים וזה לא עוזר, ובכתבות, ובמיליוני כתבות. כאן אני חושבת שבשביל להבהיר לישראלים, שזה אולי אחד ה... אני לא רוצה לשמש במילה פשע, כי יש לזה גם כן איזו אינפלציה, אבל זה אחת השוררויות הכי גדולות במדיניות הישראלית בשנים האחרונות. וההסכמה ההסכמה הבינלאומית, ההסכמה בשתיקה, זאת אומרת, הם אולי לא מקבלים את זה במילולית, אבל בפועל משתפים פעולה עם ישראל בכלייה הזאת, בהפיכת עזה, באמת, עכשיו אני משמש, למחנה הריכוז הכי גדול בעולם. ואני משמש במילה מחנה ריכוז מתוך רצון שנשתחרר מהשפה של השואה. זה לא המחנה ריכוז שאנחנו מקשרים לשואה, זה מחנה שסוגר 2 מיליוני בני אדם, מרכז אותם בתוך שטח קטן אחד. מאחורי גדרות תיל ותחת איסורי תנועה הכי מחמירים שיכולים להיות, והגבלה גם בכניסתם של חומרי גלם שיכולים להחזיר את האנשים להם להיות היצרנים כפי שהם היו בעבר. אז אני באמת לא יודעת כבר מה עוד אפשר לכתוב על עזה כדי להסביר, אני באמת לא יודעת. אז אני באמת לא יודעת מה הטריק שיכול זאת אומרת, כמה אני יכולה, סליחה, אני לא מתכוונת פה, אבל להזנות את עצמי ולחפש טריקים בשביל שאני אסביר את המובן מאליו לעוד איזה שני ישראלים. שוב, אז אני חוזרת למה שאמרתי בהתחלה. בלי מאבק ובלי שישראלים יתחילו לשלם מחיר על הכיבוש ועל המדיניות הזאת, הדברים לא יגיעו לאף אחד.
או מעבר למשוכנעים.